כמה שעה שם יתן? אפשר יותר. 70 ויותר ימים. ושתראו תמיד בני 17 ושתרגישו תמיד ב-37. אבל תכלס, אל תשכחו שאתם בני 50. סתם לא, באמת, באמת אני מאחלת לכם שתמשיכו עם הזוגיות שלכם. שיהיה לכם כיף ותמשיכו לפנק אותנו. אמן, אמן. עכשיו מור, יאללה. לא, לא, שכחתי שנייה, אני צריכה להילחם. זה השמיני של האבא. אני יכול לברך אותה? כן. אם בא לך. אפשר לעשות את הברכה אחר כך. טוב. אבא, תקרא את זה, כאילו אתה רוצה. אם אתה רוצה, באמת. יש את צבא לקחת חמץ. שקט, תודה. סתם מקום. שקט. הם חמנים. אני מברכת אתכם ב... אוי, סיבה וכלומר מה לפחר. טוב, יאללה, מי יברך? אני, אבל... בהרבה אושר, בריאות, הרבה נחת מכל הילדים שלכם. גם ממני. שתיקחו נחת, שיסתכלו על הנחת בצורה שונה. ותיקחו את החיים בטוב, כי אתם כבר בני 50. יאללה. חצי ממאה. סתם, פשוט תהנו. Don't worry because you are... אם אפשר להפסיק אותי במחה, תודה. 50 all. לא, באמת, תחוו, תהנו, תצברו חוויות, באמת. תעשו שכל אחד מה שטוב לו, ובאמת תגשימו את כל מה שאתם רוצים, כי החיים באמת קצרים מדי. אז באמת, תגשימו הכל. ואבא, תמשיך עם להפיץ את התורה באמת כמו שאתה עושה. כי אתה עושה את זה הכי טוב שאפשר. ואמא, תמשיכי לחנך ילדים ולפתח אותם, כי הגיל הכי קטן אומרים שהם הכי... שם כאילו יוצא הבן אדם. פיני. אז תמשיכי. אלן. וזהו, תחיו ביחד עד 120. שמות שלא הבנתי עליהם, לא התגרשתם, אבל בסדר. זהו, תחיו ביחד. אני צחקתי, מה אמרת? אני צחקתי על זה שבא ואימא. איפה אהרון? אני גם רוצה לשתות, אבל אפשר, בבקשה. אני, טוב, גוג, יפה שלי. זה הולדת שלך, אבל... אבא, אתה רוצה בריקה? אני חושבתי מזל טוב. בגנון. בגנון. אמן. אני אכתוב. הוא רוצה לכתוב. ג'ימי, מה אתה רוצה לברך את... איך הוא מברך? wish. yes, wish. I wish a good health both of you and... five teeth, not in come to the leg. And more birthdays to come. More birthdays to come. Many birthdays to come. עכשיו אהרון רוצה לברך. אהרון. אהרון שלנו. אהרון שלנו, זה מה לך? אני, יש לי הרבה ברכות לאהרון. אמא, הוא רוצה לברך. שתמשיכו להיות כמו שאתם, טובים, תמיד... קשיבים ודואגים. כן, קשיבים ודואגים. נמי לשתף את הברכה. יאללה. כן, אני אוהב. דונדונה תמוה. שאם יש לי נחת מהגן וממנו. ולאבא יהיה נחת ממכון מאיר וממנו. אמן. ו... לא תיאמתם ברכה. טוב שתגיעו לגיל 100. שמעמי חיים שלי. תראו כמו גיל 30. זה לא יקרה, אני לא יודעת אם אתם מצפים. והכל. וממש ממש מזל טוב. ו-50. אוקיי, מזל טוב. מה זה? מזל טוב. לבונה, לבונה. יום לא רוצה. לבונה. אני גם. הכנתי עדיין. אוקיי. אז אני רוצה לברך אתכם שתצליחו בכל מה שתרצו לעשות ובכל היעדים שתציבו לעצמכם בחיים או במשפחה
או ותמשיכו לגדל את פאפי ולעשות לא, באמת, לעשות מעשים. וכשמאמי תבוא בעזרת השם. אמן. ועד שמי ייתן לנו כוחות, ושגם מאמי תבוא ותהיה איתנו בעזרת השם. ותגדלו גם אותה. ואני לכם כמה דברים. רגע, מי עוד? פאפי, מי עוד? דוד, תבוא. אוקיי. תבוא? רגע. אוקיי. אני שואל אותו. דוד, תבוא לברך את אבא ואמא. קנינו לאבא. 50 une comme ça. Ouais. Et toi combien? Papi. 70. Papi, regarde. Attends, rejoins papi. Attends. Ok. Papa, et toi, t'as quel âge? T'as quel âge toi? Quoi? Toi, t'as quel âge? Moi, j'ai 70 ans. Oui, oui. Comment toi? Non! Eden, mira la guiche, mon chéri. Mais 1935. Toma. Amen, amen. Mon Max. Ok, alors, קנינו לאבא ספרים של הרב קרליבך. בשביל? כי אבא מאוד אוהב את הרב קרליבך. וגם? כי הוא תמיד בימי שישי עשה לנו שירים של הרב קרליבך חליל יפה, כי אבא מאוד עדין ואוהב לנגן. כי אבא שלנו מוכשר, והוא מאוד יודע לקחת...